שלושה אדומים עוטפים אותו, סונקין מסתפך ומאבד את זה, זנמן סונק שחרר את זה קדימה לג'ק אובן בראון. מעביר אותו לזנמן סונק, חופשי לגמרי, מטייס עד עד... חדירות והוצאה, העובדה שבאזורית אתה לא צריך לרדוף אחרי השחקן מקלה עליך. פעולה מצוינת שם תיאום, וברטימור אומר תודה לזלמן סון. זלמן סון, הנה הזריקה שלו, זה הטווח שהוא אוהב. זה גם האלבום, זה ה... זלמן סון מתחת לסל, משכיב את השתיים שלו. עם ג'קובן בראון. זלמן סון מרים זריקה, וזה נקי וטוב. מנה, אם אנחנו איתך. אדומות. ג'ק אובן בראון מול וילדיקין. משאיר מאחורי הגב לזלמנסון. פנוי! זלמנסון מדייק. בראון. איזה כדור ענק לזלמנסון. ג'ק אובן בראון וזלמנסון. שתי מסירות, שני אסיסטים. עוד לא הוציא זריקה בני. מעדיף את זלמנסון. שחשב לרגע על שלשה ויתר, נותן לבראון כדור בתוך היער! ובראון משתלט עליו יפה ומניח. ננלי, לשלוש. ננלי, קצר, בלייזר, נחסם שם על ידי זלמנסון, אבל הריבאונד אצלו. אבנס, בתוך הצבע יורו סטאפ, גם זה לא מדויק. זלמנסון, לא מסתכל על הטבעת. עכשיו דווקא כן, חותך יפה מאוד. עידן זלמנסון, גם הוא במשחק מצוין. משחק של גארדים, קוטו קצת נכנס לעניינים עם העמדה של הפורוורד. בראון עכשיו, זלמנסון עושה את הסיבוב יפה על סוקין, מקפיץ אותו, סוחט את הפאול והולך אל הקו. זלמנסון אמרת מנוסה. גלגל על הגוף של סוקין, תראה, סוקין נותן את הכתף, ופה הוא מצליח גם להקפיץ אותו. ורומן סוקין. ניתוץ לקשת. זלמנסון, אמור בחוצה. על המגרש במקום ברטימור, בינתיים טוקוטו לכדור חוזר. פועל ביתרון 4, הנה ההתקפה שלה. ומתפרצת עם זלמנסון והשתיים שלו. תודה כזה לברטימור, מכבי כבר עם שלושה בהגנה. הולכים לזלמנסון על ריינולדס, תראה מה הוא עושה לו. פיק אנד רול המהיר הזה. מתי לאבי אבני תיגמר הסבלנות מריינולדס. וברטימור, זלמנסון. טוקוטו פנוי לזריקה, והכדור שלו נכנס, והפועל תל אביב. תוסיף לזה את החסימה הזאת, האסיסט לזלמנסון, ושהולך, אז גם השלשות נכנסות. אוהנס. זלמנסון. לברטימור, הכל הולך בברטימור, בשיא קריירה. נותן לברטימור, שוב לחדור, עכשיו זלמנסון. רואה את שונה 24 ויודע שזה עליו. פייד אווי צ'אמפ שאתה, רגע אחת. על הנוביצקי. דיברנו על מצ'אפ הביגמנים של נבחרת ישראל, סורקין מול זלמנסון, למרות שפה זה אוס בלייזר אוסף אותו. לא יכול בפעם הראשונה, בפעם השנייה דווקא כן, משאיר כדור לזלמנסון, מהאלבו, מעדיף את החדירת הספסוף, את הזריקה ואת הנקודות. זלמנסון מראה לנו טכניקה התקפית. מכבי תל אביב הובילה 6-4 מאז 10-0, הפועל רוצה עוד 2, איזה יופי גבוה לגבוה. זלמנסון בזון. תל אביב היה חי, ראה שמכבי עוברים לאזורים וסימנו את התרגיל, זה הולך מסירה למידפוסט. אוטומט, ידע איפה סקוטי ווילבקי נמצא, ברטימור שקע פנימה. זלמנסון! איזה עידן זלמנסון. אבי אבן לא מאמין למה שהוא רואה. מספרים מדברים, טוקוטו! מניח שתיים, הקהל רצה אנד וואן, לא מקבל, טוקוטו צריך לרדת להגנה.